שלום לכולם. אני רוצה לדבר איתכם היום על נושא מאוד משמעותי, לא נעים כל כך לדבר עליו, אבל מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב. זה הנושא של שמירת עיניים, במיוחד כשאדם באינטרנט רואה כל מיני סרטים, אתרים וכו'. עד כמה זה חשוב? למה התורה אומרת לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם? למה הדבר הזה כל כך משמעותי? במיוחד עכשיו בתוך השבבים שאנחנו עסוקים בבש, למה זה כל כך חשוב? התשובה היא, שובבים זה הזמן שבו אנחנו יוצאים מתרבות מצרים לתרבות של, לא רק יוצאים פיזית ממצרים, גם יוצאים מתרבות מצרים. משמות עד משפטים, זה לא רק היציאה הפיזית שהייתה בפרשת בשלח, בו בשלח, אלא גם היציאה הרוחנית ביתרום משפטים, שאנחנו יצאנו ממצרים. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתי לך מארץ מצרים מבית עבדים. מה היה במצרים? אז מצרים היא תרבות של ניצול נשים. כן, תזכרו את זה. ניצול שהם כוננו בעולם תרבות כזאת. פשוט כוננו. איך אנחנו יודעים? התורה בעצמה מספרת. בפרשת לך לך, כשאברהם אבינו יורד למצרים, נחמת הרעב, אז הוא אומר לשרה, הננה ידעתי כי אישה איפה את מראית, והמצרים יראו אותך, והרגו אותי, ואותך יחיו. אין לנו ברירה, אמרינה אחותי, אנחנו, אין לנו ברירה, אנחנו רוצים לחיות, נכון? להישאר בארץ, אנחנו לא יכולים כי יש רעב, אז אנחנו נרד לשם, ושם ירחם, אבל זה מה שקורה, וזה מה שקרה. זאת אומרת, המלך, וכל השרים, כן, וכתוב שכל השרים הללו אותה אל פרעה, כן, חוטפים אישה, ואם היא נשואה, אז הורגים את בעלה. העיקר שיהיה למלך, עכשיו, מה היא תהיה המלכה, אשתו החוקית, או שהיא אישה לרגע וזורקים אותה, והם משתמשים באחר. זאת אומרת, הם פשוט רוצים, בשבילהם אישה זה להנאה, תרצה, לא תרצה, זה בכלל לא משנה. בעלה ירצה, זה בכלל לא משנה. ההנאה של המלך היא חשובה. תשימו לב, זה לא רק פרעה. זה כל ספר בראשית, כל ספר שמות. זה השאלה. יש את התרבות הזאת, ויש את התרבות השנייה. יש תרבות אחת שבאה ואומרת, נעשה כיף. אם בגלל זה אנשים ינוצלו, זה לא ענייני. אם בגלל זה החיים שלהם יהיו עצובים וכואבים ומסכנים, זה לא ענייני. אני צריך ליהנות וזהו, זה פרעה, זה ראש תרבות מצרים. ויש תרבות אחרת, שכל ספר בראשית, כל ספר בראשית, זה האבות שהם שומרים על חיי משפחה ומתאמצים על חיי משפחה, ומשקיעים בזה הרבה, ואברהם מתאמץ על זה, גם כשלא פשוט לא, יש את הוויכוחים בבית, וכל אשר תאמר לך שרה שמע בקולה, והם יצחק, כמה מאמץ עושה אברהם למצוא אישה מתאימה ליצחק, שולח את כל מה שיש לו, ביד אליעזר, ויעקב, כמה הוא עובד בשביל, מתאמץ בשביל להקים בית, וגם כשלא פשוט בתוך הבית בין רחל ולאה, את ההשתדלויות שהם עושים בשביל לקיים משפחה, כמו שצריך, ממש מאמץ, ממש מאמץ. ומצד שני, לכל אורך הדרך, זה לא רק פרעה, זה תרבות שלמה, אבי מלך, גם עם שרה וגם עם רבקה, הוא מנסה, תרבות שלמה, שכל כולה, זה בכלל לא משנה מה את מרגישה, ומה את חושבת, ומה עובר לך בראש, ובכלל לא משנה כל הדברים האלה. אין שום רלוונטיות. ההנאה שלי היא חשובה. זה מה שחשוב. זה לא רק אבי מלך ושרה, תזכרו. זה מתחיל מדור המבול. דור המבול כתוב עליו, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו, חכמנו אמרו, מה זה מכל אשר בחרו? כשהיו רואים קלה,
והראו בנות אלוקים את בנות האדם כי טובות אינה, אומר חכמינו, בני השרים והמלכים, היו רואים את הקלה שנכנסת לחופה, היו חוטפים אותה ולוקחים אותה. בשביל להתחתן איתה? לא, ממש לא. כי גם למחר הם חוטפים את הקלה של, של מחר. מה שנקחו היום הם משתמשים וזורקים. כן, זה מאוד מזכיר לנו את מה שחכמינו מספרים על חנוכה. שחנוכה הייתה גזירה של היוונים, כל קלה שנכנסת לחופה תיבעל להגמון תחילה. כן, זה לא שהיא תהיה אשתו, הוא זורק אותה אחר כך, פצועה וכואבת, עם צלקת בנפש כל החיים, זה לא מעניין אותו. עכשיו, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל התרבות הזאת שחכמינו מספרים עליה, שהייתה בדור המבול ובחנוכה, היא מופיעה בהמון מחזות וציורים, ואפילו קונצרטים שהיו באירופה. יש עדויות שהיא המשיכה באירופה עד המהפכה הצרפתית. כן, אנשים זכו, רצו את זכות הלילה הראשון. תרבות של זוגיות עקומה, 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 טמאה, טומאת מצרים. מבול. זה התרבות, זה תרבות אחת. ויש תרבות שנייה, אנחנו צריכים לבחור, מה אנחנו רוצים את זה או את זה? איזה תרבות? צריך לבחור. לא יאמר אדם, מה זה משנה, אני באופן אישי, אני לא נצלתי אף אחד, לא גנבתי אף אישה, זה לא, לא, לא חביבי. מהצפייה שלך עושים כסף. בטח, אף אחד לא מתנדב לעשות את זה בחינם. לפי ציפיות, אנשים מקבלים דירוג וכסף ופרסומות וכולי. מהצפייה שלך אנשים משאים כסף, ומהכסף הזה משעבדים את פלונית ואת אלמונית של צ'למונית. מסחר שלם עושים מזה. מפתים אותם, וכאילו זה ברצון, שום דבר לא ברצון. בסוף כל מי שנכנס למקום הזה יוצא סמים ושרות ופצוע ורוסק. אין, אין שם מי שיוצא בריא. אף אחד לא יוצא משם בריא. אף אחד לא יוצא מהמקומות האלה בריאים. זה אותו דבר, מה ההבדל בין זה למה שפרעה עשה? שזה אף אחד לא רואה, מה ההבדל? יש פה תרבות שלמה. תרבות שלמה, תרבות שלמה, שחכמנו אמרו, עוד נמצאת עדה וצילה, סימן הקולי, שם, בבירת העולם, יש עוד הרבה, הרבה מקומות, כן, זה, כן, שכם, שכם ודינה. זה עוד חלק מהסיפורים. זה חלק מהסיפורים של שכם ודינה, אותו דבר. כן, זה הכל רק בשביל אשת פוטיפר, כל ספר בראשית, תרבות שלמה, מאדם הראשון, עד מהדף הראשון, הדף האחרון, זה תרבות של ניצול מיני, מיניות עקומה, מיניות טמאה, ממש. כנגד זה יש את התרבות של עם ישראל, ואדם צריך לבחור איפה הוא נמצא. עם תרבות פרעה ואבי מלך, עם תרבות שכם בן חמור, עם תרבות דור המבול, או תרבות הקודש. זה השאלה, זאת השאלה. וגם ספר שמות, אותו דבר. ספר שמות מתחיל עם הגזרה המטורפת, שאנחנו תמיד זוכרים את החלק הראשון, כל הבן הילוד, הירות השליחון. אבל בשביל מה? בשביל מה זה? בשביל כל הבת החיון, כן? הם רוצים, זה לא רק שנאת ישראל, זה ממש, והרגו אותי, אותך יחיו, אותו דבר. זה מה שאומר אברהם, זה מה שהם רוצים לעשות, להרוג את כל הבנים, כדי שהבנות יהיה להם. אם בשביל זה צריך להשליך לילדים ליאור, אז מה הבעיה? מה הבעיה? הנה המשך אותה תרבות אכזרית. שמנצלת בני אדם, גם את הגברים וגם את הנשים, הכל בשביל ליהנות. מי רוצה את זה? מי רוצה את התועבה הזאת? מי צריך את התועבה הזאת? מי צריך את הקלקול הזה? למה לי, זה, מבריאת העולם יש לנו את זה, את זה לעומת זה עשה אלוקים. ראה, נתתי לפניך את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע. ובחרת בחיים.
כדי להבין עד כמה הדבר הזה הוא נורא, אז נזכור טוב את הסיפור שקורה בכניסה לארץ, ממש. נכנסים בני ישראל לארץ ישראל, ומנסים לעצור אותם, סיחון ואוג, לא מצליחים. מביאים את בלעם שיקלל אותם, הוא לא מצליח. נו, אז מה עושים כדי להכשיל את עם ישראל? כדי למנוע את כניסתם לארץ? מה הדרך לעשות? כן, להחתיא אותם עם בנות מדיין. זה השיטה. זה הצעת בלעם, שהיא לצערנו מצליחה, ו24,000 איש מישראל משלמים על זה בחייהם. פשוט משלמים על זה בחייהם. כי הם מתפתים לדרך שבה בלעם עובד בלי לשים, כאילו בלי לשים לב, מוכרים כלי פשתן, מה עשית? כן? בהתחלה זקנה מוכרת כלי פשתן, ואחר כך צעירה מוכרת יותר בזול, ומדבר איתה קצת, מקשקש איתה קצת, הוא לא ממש חוטא, שותה את היין, כן? ולאט לאט נסחף, ובסוף משתחווים לבעל פאור, שזה המאוס שבמאוסים. העבודה הזרה, המאוסה מכל. המאוסה מכל. פשוט מאוסה מכל. ולשם עם ישראל נגרר. ולשם בלעם גורר אותו. הוא לא נמצא בחזית. אתה לא רואה את בלעם. בחזית אתה רואה רק כלי פשתן נעים. אתה רואה צעירות נאות. זה מה שאתה רואה מול עיניך. אבל מי מתנדב להפקיר את ביתו סתם? מה, יש מישהו שעושה משהו בלי אינטרס? יש פה אינטרס, אתה לא רואה אותו. אבל הוא נמצא מאחרי הקלעים. והאינטרס הוא גדול צוררנו. גדול צוררנו. גדול צוררנו. הוא עומד מאחורה. והוא אומר, אני אפיל את עם ישראל כדי לעצור את הדרך שהם מתקדמים לארץ ישראל. לא מתאים לי שהם יבואו לארץ ישראל. לא מתאים לי. אנחנו לא מבינים את זה. בעינינו זה נשמע מוזר. מה, וכי מה אכפת לבן אדם שיכנס לארץ ישראל? למי זה, מי זה מעניין? מה, יש מישהו שזה אכפת לו? יש מי שזה אכפת לו. ודאי שיש מי שזה אכפת לו. יש אנשים שעל עמך יערימו סוד והתייעצו על צפוניך. יש, יש. אנחנו לא אוהבים לשמוע את הדבר הזה, אבל יש אנשים שזה שורף להם את הבריאות כשאנחנו חיים בארץ ישראל. יש, BDS, יש, פלסטינאים, יש. יש אירופאים. כל בית בירושלים מוציא להם את העיניים. אובמה, זוכרים את אובמה. כל שכונה בירושלים, טלפון לראש הממשלה. מה אכפת לך? לא יכול לסבול. מה, בונים בירושלים, בונים בירושלים, לא יכול לסבול. כמה הבריטים נלחמו בעלייה לארץ, מה אכפת לכם? מה הטורקים נלחמו בכל בית שבונים בארץ, מה אכפת לכם? אכפת להם. יש. למה הרגשו גויים ולאומים יהגו ריק, התייצבו מלכי ארץ ורוזנים יסנו יחד על השם ועל משיחו. כן, כל תהליך של ימות המשיח לא מתאים להם. ננתקה את מסורתנו, ננתק את המוסר שלהם, נשליך ממנו אבותינו, נשליך להם את כל המוסר, את כל הכבלים שקובלים אותם. בשביל מה? בשביל לפרק אותם מהמוסריות שלהם. יושב בשמיים, ישחק השם ילעג למו. זה הדרך שלהם, לשחרר מאיתנו את המוסריות, את כל הדברים שאנחנו הולכים איתם בדרך, בערכים. נגיד להם, אנחנו משחררים אתכם, תהיו עם חופשי, משוחרר, תעשה מה שבא לכם. כן, זה למה רגשו גויים, וזה המזמור שנאמר על ימות המשיח. וזה מה שמניע את בלעם. הוא עומד מאחרי הקלעים, אתה לא רואה אותו. זה כאילו קורה במקרה. בנות מואב מגיעות, אבל בסוף זה המטרה יש לזה. המטרה היא פשוט להפיל אותנו, להפיל את עם ישראל. כן, יש התורה מזהירה ואומרת ש עתידים עמי כנען להפיל את הבנים ואת הבנות שלנו. שזו התורה מזהירה
לא להשאיר אותם, שלא יקלקלו אותנו. אבל זאת מציאות, זה מה שהתורה מתארת. וזה לצערנו מה שהיה, היה ב... עכשיו, הסיפור הזה לא סיפור של פעם. הוא סיפור שהוא קיים גם היום. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל גם בימינו יש בעולם שתי קצוות. שתי קצוות. יש שתי תרבויות. יש תרבות א', תרבות ב'. תרבות אחת זה להקים משפחה וילדים ונאמנות ואהבה ומסירות. כן, זה עבודה. עבודה רוחנית, לא פשוטה, לא קלה. והיום יש גם תרבות אחרת שבאה ואומרת, בשביל מה? למה להתאמץ? אז אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל היום בעולם יש מפולת ערכית רוחנית, גדולה, גדולה בעולם. קחו למשל את אירופה. אירופה זו מדינה שכמעט ומספר הזוגות הנשואים ירד ב-50%, כמעט לא מתחתנים שם. יש מתחתנים, לא שאין מתחתנים. אבל זה פשוט גיל הנישואים נדחה לגיל מאוד מאוחר. ועד שמתחתנים, השם ירחם, חיים בהפקרות. וכשמתחתנים, אז כבר לא בדיוק מחזיקים מעמד הרבה. יש אין סוף גירושים. וכשכבר מתחתנים ונישואים, אז כמה ילדים כבר יש? אירופה מובילה, בין המובילות בעולם, במספר קטן של ילדים, ואם תנחשו נכון, אז תדעו, שהמדינה המובילה באירופה במספר קטן של ילדים, זה איטליה. פשוט בשביל מה להתחתן? בשביל מה לילדת ילדים? בוא נהנה מהעולם. המוכר לנו, נכון? מוכר. אישה יכולה לחלום, של הבעל נאמן לכל החיים, זה דבר נדיר. אין דבר כזה. אין דבר כזה. אם היא צריכה להפקיר את גופה 1,000 פעמים, אולי תזכה בבעל. זה נקרא כבוד האישה וחירותה. כן? נותנים לה חירות לעשות הפלה. זה החירות שיש לה. זה החירות. זה מה שדורשים ממנה. בתרבות הזאת, היום באירופה, מספר הילדים לאישה הוא בערך 1.5 או 1.4, וזה גורם מפולת גדולה בכל דבר, מכיוון שכשיש פחות משני ילדים לאישה, 2.1 ילדים לאישה, האוכלוסייה הולכת ומתמעטת, והמספר הזקנים באוכלוסייה יותר מספר הצעירים, כן? וככל שמספר, הכמות הזקנים באוכלוסייה גודלת, יותר ממספר הצעירים, אז החברה הולכת ומזקינה, ואין מי שיעבוד בשביל הזקנים, ויחלקל אותם. בוא נאמר, מספר קטן של צעירים, אמור לחלקל מספר גדול של מבוגרים. ככל שהחציון גיל, זה נקרא, עולה, יחס העובדים, הוא פשוט בסוף הולך וקורס. הולך וקורס, כך קורה ביפן, כך קורה ביפן, שזאת המדינה שיש בה הכי מעט ילדים, הולכת ומזקינה, וכבר עכשיו הכלכלה שלה הולכת ולאט לאט דואכת עם כל הטכנולוגיה, וכל המיצ'יבושי, וכל הסוברו, וכו' וכו', כל ה... כן, יפן היום בתהליך דעיכה, בגלל הסיבה הזאת. סין בתהליך דעיכה, רוסיה בתהליך דעיכה, אירופה בתהליך דעיכה, שאתה לא רואה אותו היום, היום עדיין הם נהנים מהמשאבים של פעם, אבל זה תהליך של הולכים ומתמעטים. אז זו הסיבה, זו הסיבה האמיתית שבגללה אירופה פותחת את שעריה, שיכנסו אליה המוסלמים, בגלל הנושא המשפחתי, בגלל הנושא הערכי, בגלל זה שהם לא מוכנים למשפחה עם נאמנות, עם ילדים, הם רוצים קריירה, הם רוצים ליהנות, הם רוצים לבלות, ילדים מפרים לבילוי. מה תעשה? איך תלך לתיאטרון ולמסעדה כשיש לך תינוק קטן בבית? אז מבטרים. מבטרים, והתוצאה שאין ילדים, ויש לך את העולם הזה, ואין לך עולם הבא. כך ממש. כך אגב קרסה מלכות רומא. רומא קרסה בגלל הדבר הזה. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אני חוזר טיפה בהיסטוריה.
אנחנו כולנו מכירים, שמענו, לא בדיוק מאמינים שזה יכול לקרות, אבל התורה אומרת, כי גם את בניהם ואת בנותיהם ישרפו באש לאלוהיהם. אתה אומר, מה? זה רציני? מה? זה בטח משהו ששייך לפרה-היסטוריה, לא שייך לדורנו. אז יש אין ספור עדויות, אין ספור עדויות. לא רק בימי הרומאים, אפילו בימי מוחמד, לפני 1300 שנה, שהורים, שהיה נולדים עם ילדים, היו אומרים, מה נעשה איתם? כאילו, אין לנו כוח לגדל אותם, להכיל, להעניק, לדאוג להם וזה. הם היו קוברים אותם חיים. ואריסטו כותב, זה לגיטימי, חוקי. מה, אתה יכול לחייב את ההורים שגדלו את הילדים שלהם? לא, אז תהרוג אותם. תינוקות. ביפן היו עושים את זה בצורה יותר מעודנת. אבל יש עדויות על מספרים של ילדים, בנים ובנות, בעיקר בנות היו הורגים, בכמויות עצומות. יש היום במזרח הרחוק חסרות, נגיד בסין, חסרים 60 מיליון בנות. 60 מיליון. למה? כי היום עושים את זה בצורת הפלה. מפילים בנות, ועדיף בנים, כן? לא רוצים. וככה בהרבה מדינות בעולם, כולל מדינות שהיו פעם רוסיה. ממש כך. יש כאלה שהורגים אותם אחרי הלידה. וזה תרבות שלמה. תרבות של לזרוק את הילדים ליאור, להקריב אותם לבעל, להקריב אותם לאשרה. והיום זה תרבות שקוראים לה הפלה. תרבות שלמה, יאבקו על זה, מה זאת אומרת, כל הליברלים, הזכות להרוג את הילדים, על הזכות להפיל, מה? מי אתה תתנגד? אתה תתנגד את המיושן, שמרני, נשים אותך בבית סוהר על הרעיונות המוזרים שיש לך. מה, אתה לא מבין איזה מצווה יש לעשות הפלה? שחרור האישה. זה הכל תרבות פרעו, תרבות פרעו, תרבות פרעו. זה משם זה מתחיל. הוודאי שגם פרעו עטף את זה במילים יפות. מה זה סתם פרעו אמר? בטח הוא ניסח, הביא פרופסורים, הביא הוגי דעות, הביא חרטומים, הביא מה שצריך כדי להסביר לעם שלו. למה? כדי לזרוק את הילדים ליאור. מה זאת אומרת? הם אוכלים את האוכל שלנו, הם יפילו את הממלכה, צריך להתגבר, אדם צריך מסירות נפש. ויצב פרעה לכל עמו לאמור, כל היבנה אל הדרך אותה שליחו. והם עשו את זה. בהתחלה הם עשו את זה לעם ישראל, אחר כך עשו את זה לעצמם גם כן. אתה לא מאמין? בטח שזה יכול לקרות. תסתכל מה קרה בשואה, באירופה. תרבות השפיכות דמים. בטח, תרבות שמעדיפה את ההנאות הפרטיות שלי על על החיים של האחר. כולל עד מציאות שבה זורקים ילדים, פשוט. כך היה ביוון, כך היה ברומא. לא רק כלפיהם, כלפי ילדים שלהם. כך היה בכל העולם. כל העולם זה היה. כל העולם. זה לא מפורסמות, אבל זה מה שהיה. והיום זה ממשיך. היום זה בצורה יותר מעודנת. עם חלוק לבן, רופאים בבית חולים, ועדה להפסקת הרעיון. זה השאלה. זה הסיפור של ער ועונן, שכמעט הפיל את מלכות בדוד. כן, ער ועונן. הם אמרו, לא רוצים ילדים. לא רוצים ילדים. כן, וזה היה רע בעיני השם. רע בעיני השם. אתה משתמש בכוח הקדוש הזה. הכוח הקדוש הזה שיש בו אפשרות לבנות את העולם ולהקים את העולם, אתה משתמש בו בשביל הנאות שלך כמו פרעה? לא, אתה לא כמו פרעה חלילה, אתה לא כמו אבי מלך חלילה, אבל משהו נשאר מאותה טומאה, מאותה קליפה, מאותה רשעה. והיום התרבות הזאת שמשתמשת בכל הכוח הזה, וכל היצר הזה, רק להנאה, היא זאת שגורמת קריסה כלכלית.
עתידית וגם בהווה. וזה מה שקורה באירופה. בגלל זה הם פתחו את שעריהם למוסלמים. מי ינקה את הרחובות? אין ילדים. מי יעבוד במפעלים? אין ילדים. אם יש פחות משני ילדים, התוצאה היא שכל דור מתמעטים אנשים. מתמעטים אנשים, הכלכלה תקרוס. כדי שלא תקרוס, מביאים מוסלמים. ומשלמים לזה מחיר כבד. אבל מה יעשו? הם לא מתחתנים. הם לא יולדים ילדים. תרבות שלמה שמעדיפה את ההנאה, ובסופו של דבר מקריסה את המדינות עצמן. אז נכון, זה לא בדור אחד, כל אחד לא מרגיש את הדברים, כל אחד רק חי את החיים שלו, אבל אתם יודעים איך זה בסוף. בסוף זה, יש אחריות כללית. ואם כל אחד מעדיף את ההנאה שלו, יהיה את הדור הזה, לא יהיה את הדור הבא. זאת תרבות של התרבות של עם ישראל. אתם רואים שזו תרבות שמבריאת העולם ועד ימינו. איך אתה משתמש ביצר הזה? להנאה שלך, שיכולה להגיע למחוזות מאוד גרועים, או לבניין עולם. תגיד, אני לא בן 20, אני לא עומד להתחתן. זה מתחיל שאתה בן 15 ו-14. איזה דרך אתה בוחר? זאת או זאת? זה גמרנו. אדם בוחר דרך אחת, עד שהוא לא יעשה תשובה, הוא שבוי בה, והולך מדחי אל דחי, מדחי אל דחי. אחר כך הוא מקים משפחה, והוא עדיין שם שבוי, בתרבות הזאת. זה פוגע בחיי המשפחה. כמה פעמים פגשתי אנשים שהתחתנו, והיו שבויים שם. והמשפחות שהם התפרקו. למה? כי בגיל 15 ו-14 הם היו שבועים בתרבות הזאת. כשהם הגיעו לגיל 20, הם לא יכלו להשתחרר, הם הפכו להיות עבד, בית עבדים, עבד ליצרים. והאישה אומרת, אני לא יכולה לסבול בעל כזה, לא רוצה לחיות איתו. בעל שגולש במקומות כאלה לא רוצה לחיות. ואתה מדבר עם הבעל, הוא אומר, אני רוצה להפסיק, אני לא יכול. למה אתה לא יכול? כי בגיל 14 התמכרת לזה, כמו שהתמכרת לסמים. אז אפשר לצאת מסמים, אפשר גם לצאת מזה. אבל זה קשה, כי מי שמתמכר, מתמכר. מתמכר. ובגיל 14 ובגיל 15 אתה צריך כבר לומר לעצמך, אני לא אתמכר לתועבה הזאת, לתרבות מצרים. כן, כמו שישראל יצאו ממצרים, גם אני אצא ממצרים. אני לא רוצה את תרבות פרעו אצלי בבית. לא רוצה את תרבות היוונים אצלי בבית. לא רוצה את תרבות האונס הזאת אצלי בבית. זה תועבה. זה תועבה. לא רוצה את תרבות המבול אצלי בבית. כן, אם אתה מרשה לעצמה להיכנס, היא נכנסת. והיא, כמו שלמדנו אצל בלות מדיין, מתחילה בדבר הכי תמים, ומגיעה למקום הכי, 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 הכי מאוס וגרוע. הכי מאוס וגרוע, כן? ככה זה היום בכל התרבות של התיאטרון ושל הסרטים ושל ה... זה כבר הפך להיות לגיטימי. כל... אין תועבה היום שבתרבות הזאת לא קיימת. אין תועבה שלא קיימת. כל השחיתות והפחיתות והנבזות והלכלוך והמאיסות. כל מי שעושה את זה יותר מאוס ויותר זה, מדרדר, כן? משלב לשלב, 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 לשלב. לא רוצה לדבר על השלבים האלה, כי זה כל כך מקולקל. זה פשוט מגעיל לדבר על זה. אבל ככה זה. ככה זה. זה מה שכתוב על תרבות בנות מדיין. כתוב מה זה בעל פאור, שהיו חלילה פוערים את עצמם ועושים צרכם בפני הבעל פאור. אתה אומר, מה, אתם משוגעים? אתם משוגעים, תגיד, אין לכם מה לעשות. אבל זה... זה מה שקורה כשמתחילים בתרבות הזאת, מגיעים לשם, מגיעים לתועבות הכי, הכי, הכי מגעילות, מסריחות. כן, ככה התורה אומרת, ככה היה, ככה זה גם היום. לכן אדם צריך לומר, לא יהיה חלקי עמהם, לא יהיה חלקי עמהם. לא רוצה את תרבות המבול, לא רוצה את תרבות סדום ועמורה,
לא רוצה אותם, לא רוצה, לא רוצה, זה או סדום או אברהם, אני בן אברהם אבינו, אני שייך לאברהם, ליצחק, ליעקב, להם אני שייך, לא לסדום ועמורה, לא, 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 לא לסדום, לא לבלעם, לא רוצה אותם, אלה אויבי ישראל אלה, אלה אויבי הקודש, אלה אויבי המקדש, לא רוצה אותם, לברוח מהם, לגמרי, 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 חי וראי, תנו לכם, זה כל העולם ככה, את זה או את זה, וגם מי שחלילה נפל פעם, יכול לחזור בתשובה, אל תתמכר לזה, אל תוותר לעצמך. הדבר הזה מאוד חשוב, מאוד חשוב. אנחנו מדברים על זה, ובמיוחד בתקופות השובבים, יש סייעתא דשמיא מיוחדת. אתם יודעים שכתוב בפרשת בו, שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, שאני אוציא אתכם ממצרים. אז יש פסוק שאומר, ביום הזה יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. יש פסוק אומר, ביום הזה הוציא השם את בני ישראל ממצרים על צבאותם. אז כולם שואלים, הם יצאו או השם הוציא אותם? והתשובה, כל אחד מבין מאליו, הם, מבחינתם, הם יצאו. הם עשו את המאמץ לצאת ממצרים, הלכו ברגל, צעדו, בפועל הם יצאו ממצרים. אבל בפועל של הבפועל, בפנים של הבפנים, זה הקדוש ברוך הוא הוציא אותם. אז כמו שאמרנו, יציאת מצרים היא לא רק יציאה פיזית מגבולות מצרים, אלא בעיקר יציאה תרבותית מתואבות מצרים. אדם עושה את ההתאמצות משלו, פותח פתח כפתחו של מחט, פותחים לו פתח כפתחו של עולם. אנחנו יוצאים, השם הוציא אותנו, בתקופה הזו של השובבים. אנחנו יוצאים מתואבות מצרים, והשם מוציא אותנו מתואבות מצרים. אתה עושה את שלך, השם עושה את שלו, זה זמן מסוגל לצאת מכל השעבודים האלה. אם אדם חלילה להשתאבד לזה, עכשיו הזמן לצאת. עכשיו הזמן לצאת. עכשיו הימים האלה, ויש הרבה דרכים. כן, אדם יכול לצום. אם אדם מרגיש משהו הבא, תצום, יום, יומיים. שלוש, היו כאלה שצמים שבוע, בלי לאכול, בלי לשתות, מתחילה ועד סוף. אני לא אומר לכם לעשות את זה. לא כל אחד מסוגל לעמוד בזה. אבל תראו לכם, כן, יש שיטה. אדם מרגיש שיצרוג עובר עליו, אז זה הפתרון. קבל על עצמך. קבל על עצמך. עד שהיצר הרע יישבר. איך כתוב, אין ארי נועם מתוך קופה של תבן, אלא מתוך קופה של בשר. כותב את זה במסילת ישרים, הרמח"ל. דע לך, אתה רוצה, אתה מרגיש משהו עבד? תתחיל מפה, תתחיל מצום. צום, או תניה דיבור, שזה הרבה יותר עדיף. יום, יומיים, שלוש, עד שאתה מרגיש, אתה שובר את השעבוד, את הכבלים האלה, את השרשראות האלה, של השעבוד לחטא. זה בידינו, זה, ביכולות שלנו, זה במיוחד בתקופה הזאת, תמיד זה נכון, אבל בתקופה הזאת זה על אחת כמה וכמה נכון. ואני רוצה לסיים בברכה, אני מדבר איתכם מול עיניי, אבא עליו השלום, שכל כך נזהר בנושא הזה, ומורו ורבו, במיוחד בתחום הזה, בבסלי, כמה שהיה נזהר עד סוף ימיו, בשמירת עיניים, וזכה לקדושה אלה, זכו שניהם לקדושה אלה, לברכות עוצמתיות כל כך. ממש, טרם יקראו ואני אענה, עוד המדברים ואני אשמע, יהי רצון שבזכותם, בזכות תורתם וקדושתם, גם אתם תזכו לחיים של אור, של אהבה, של נאמנות, של קודש, של שמחה, של משפחה יציבה, של ילדים, של ילדים שמאירים את העולם, של נכדים, של נינים, בניין עדי עד. מי עכשיו? חזקו ואימצו מאוד, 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 מאוד. אמן.